מה קרה חברים? כאן ליאם, והיום אנחנו בסרטון חדש של פולאאוט שלטר. אני מתגעגע לימים הטובים של פולאאוט 2. לא רגע, לא נולדתי. לא משנה, פולאאוט ניו וגאס. עזבו. אם אתם לא יודעים מה זה שתי המשחקים האלה, ביי. פשוט לכם. או שתחפשו פולאאוט וגאס, אוקיי? או פולאאוט V. רגע שנייה. אני יכול לכתוב פה. אני לא הולך להשתמש בזה, אני יודע מה אנשים עושים עם זה. הם כותבים דברים, מה חשבתם? זהו. What the fuck? כן, זה היה מהסרטון הקודם, שיט. טוב. what the hell? אוקיי, אני לא הולך לגלס מה זה עשה. לא קלאוד, לא רוצה קלאוד. mother fuck. delete vault. That's what's up boy. load. טוב, הולכים לוולט 420. נייס. אני בן אדם מוזר, מה אני יכול לעשות? רולטה. חבר'ה, תסתכלו את הפאבג'י החדש, אומייגאד. זה משחק מטורף. כאילו שמישהו מוריד את זה. מה הוא עושה? יורה בטרוריסטים באפגניסטן? זה בכלל לא נשק... זה בכלל לא שוטגן, זה אמור לראות פצצות... אוקיי, עזבו. וואו, אחלה פאבג'י. כן, אני לא משחק את זה, אני לא יודע. סליחה, זה הגזעני. שיט. אומייגאד, what the hell? correct? אוקיי, הוא הביא אנשים. נכון, 34 איש, אוקיי. זה די טוב. פס. שתיכם תעשו קול של כפיים. if you know what I mean. למה אני מדבר אנגלית? אלוהים ישמור. alright, science lab. בוא נגביר קצת. אין עליי כלום. דאם. לא. בוא נראה את הקווסט. אני רגע ראיתי כמה... ברו. גרוע. דאם. אוקיי, הרגע דקרה אותו באוויר. הגיוני. פולאאוט לוג'יק. דרוך עליו מתוק, תוך על קיצר דרוך על הקקה שלו. לא אכפת לי אם זה הקקה שלו, אם זה לא משנה, אני בן אדם פשוט תרגו אותם וזהו.
מה עושים? אוקיי, לא משנה. כאלה שותים נוקה קולה. שתי חנונים עושים שיעור הבית. פאקינג נרד! אלה עובדים. וואט דה פאק? וכן, זה כל העבדים. אני לא עשיתי כלום. זה משעמם. אוקיי. אוקיי, אז בואו, אני לא הולך לישון עכשיו, בואי תפק. נו, המזל שלי בפולאאוט זה כאילו המזל הכי גרוע שיש לבן אדם. רואים? אתם פאקינג רואים את החרא הזה? פאקינג הו. לא עובדים, עובדים, כן. כן, זה עובדים. הם עובדים. וואו. אני חושב שהדבר הזה עולה כסף. What the fuck? אם זה 400 מיליון שנים הבן אדם הזה הולך להיות עשיר. לא משנה. וואו, הוא מקבל דולר. מקבל 4 שקל כאן. כאילו שעכשיו איזה מישהו ילך לאגם ופשוט ייקח אבנים וימכור אותם. כאילו מה? מה עובר לכם? מה יש לכם? נקסט. לא. אני יכול בכלל? לא. רגע, אני רוצה מישהו עם... אוקיי, יודעים מה? נעשה מישהו עם פרוטקשן. ברו... הוא הבן אדם הכי חזק אצלנו. בט. לך תעשה בלגן. תראו כזה דף קלו. איך תראה להם מי הבוס? זה לא אתה, זה אני. I was playing was so stupid, but look at her now. What the She's fuck? been playing for 2 hours straight. This game is called Family Life and מי Love. משחק את הדבר הזה שעתיים ברצף? כאילו, מה זה החרא הזה? My daughter's a stripper and my son is a hippie. What? It started with me finding my husband, then we kind of argued. אני לא הולך לתרגם מה אני שומע, אבל... The choices I have to make get even crazier. פגי Download 18. the game now and have fun. מה זה, ברו? מה זה פאק? 50 בשנייה זה די טוב. תולים את האימילון מאסק שמרוויח פאקינג 15 מיליון בשנייה. אז בסדר, איך אני יודע את זה? היא פשוט עושה לי. וואו, מצא שוטגן. אוכל. מה? אני עושה בזיה.
סקיצה, וואי, אין לי כלום. כלום. זהו. ברוקי. אוקיי. אוקיי. נראה לי הרגע הבנתי משהו. בדבר. בוא נראה אם הוא הרג משהו. killed the Deathclaw. הוא הרג Deathclaw ברמה 2! הוא רמה 2! לא, הוא רמה 4. What? What the fuck? טוב, זה משעמם. נתראה נראה לי מחר. יאללה ביי.